היי גדוד שניר, אני יודעת שאתם בטח נורא מתגעגעים אליי, אבל הגיע הזמן להמשיך הלאה. אני מאחלת לכם הרבה בהצלחה בשנה הבאה, ואני מקווה שכולכם תבואו לפעולת פתיחה, וזהו, תהנו. גדוד שניר היקר. רגע, תעצור שנייה. גדוד שניר היקר. רגע. יש לכם בהצלחה. מלאפקה. את מצלמת? מה את פקה? גדוד שניר, אנחנו פותחים שנה. גדוד שניר היקר, חמשושים, שיהיה לכם הכי בהצלחה שנה הבאה. אני סומך עליכם ואני יודע שאתם תעשו את הכי טוב שאתם יודעים, ובאמת שיהיה לכם אחלה שנה, וזהו, אוהב פורמן. הלאה יוסף, תן. חמשושים, בואו לפתיחת השנה בצופים ותראו מה הצוות עושה בשבילכם. הלאה, כל הכבוד ליוסף. חמשושים יקרים, פעולת פתיחה בקרוב, לא להחמיץ, בואו בהמוניכם. חמשושים, בואו לפעולת פתיחה, שנה טובה לכם. זה יבוא לפעולת פתיחה. או ש... אני ארביץ לך בבית. שי, בואי לפעולת פתיחה, יהיה ממש כיף. נדב, תבוא לפעולת פתיחה. נועד, תבוא לפעולה שאת מתה. בואי לפעולת פתיחה. או. הנה המדריכים שלי. או. תתן לי ולצלם. אל תצלמי, תביא לי מצלמה. גיא, תקשיבי לי טוב. אם את לא באה לפעולת פתיחה, אלא אני אומרת אותך לאמא, ערך עלייך, סבבה? זהו. רצח אותך עם היי שי. סתם, האמת שהוא הרביץ לי בבית, אז זה לא משנה, אבל בסדר. למה הוא הרביץ לך בבית? זה לא הולך אצלנו ככה. בנה, את גרועה. את הגדולה. סתם, אני אקרא אותך בבית אם לא תגיע לפעולה. גיא, אתה תהיה לפעולת פתיחה, ואתה? אתה תהיה שם. זוטה! אתה לפעולת פתיחה. את לא מתביישת? לא, כן, יש בלומה, בלספה. טיגר, בואי לפעולת פתיחה או שאני אזיין אותך בבית. גיא, אם אתה לא בא לפעולת פתיחה, חבל לך על הזמן. רשף, אתה מוכן לעשות גלח כדי שחמשושים יבואו לפעולת פתיחה? כן. נו. היי, כל החניכים שלי בשנה שעברה, דיר באק, אתם לא באים, אני אזיין אתכם, אז תבואו, וגם כל השכבה יש לה בת זונה. החניכות שלי באות לפעולת פתיחה, אם לא, אתן מקבלות... מכות? רציתי להגיד זין גדול, אז לא אמרתי מכות. כל החניכות שלי משנה שעברה, חסר לכן שאתן לא באות לפעולת פתיחה. אוהבת אתכן המון, ואני אזיין אתכם אם אתן לא באות. כל החניכות שלנו משנה שעברה, בואו לפעולת פתיחה. כל החניכים שלי משנה שעברה, בואו לפעולת פתיחה, אני אזיין אתכם. Uncle Sam wants you to come to the פעולת פתיחה. לא! תקשיב פנחס, אם אתה לא בא לפעולת פתיחה, אני מזיינת אותך. תגידי, לילי, לא לברזה. תרזה. אם תמצא לי לפנות לי 50 אני אגיד. זובי. אוקיי. התחלתי. מה עידו, מה קורה? מה, אתה בא לפעולת פתיחה? לא בא. אתה לא בא לפעולת פתיחה? תתכופף! זה מה שקורה למי שלא בא לפעולת פתיחה! תתכופף! זה מה שקורה למי שלא... תתכופף! תקשיבו, חמשושים, השנה הולך להיות טירוף בשבט. השבט הולך להיות מצוחצח, השבט הולך להיות נקי. אין לשבט הנשיא השנה, אתם מבינים? אני שמיניסט, אני קובע. די. תקשיבו, חמשושים, השנה הולך להיות טירוף בשבט. השבט הולך להיות נקי. אין לשבט הנשיא השנה, אתם מבינים? אני שמיניסט, אני קובע. כל החמשושים שלא באים לפעולת פתיחה, אני אזיין אותם. מה יקרה למי שלא בא לפעולת פתיחה של חמישיות? ימות. כן, מי יהרוג אותו? אני.
מה תעשו למי שלא בא לפעולת פתיחה של חמישיות? תציין אותו, תרביץ לו, אולי תהיה מזה חי. לא כדאי. תבוא. חמשושים עבדים! חמשושים עבדים! חמשושים עבדים! חמשושים עבדים! חמשושים בואו לפעולת פתיחה! חמשושים עבדים! חמשושים עבדים! What do you want? I'm here to announce that King Mufasa's on his way. So you'd better have a good excuse for missing the ceremony this morning. Oh, look, Zazu, you made me lose my lunch. Ha! You'll lose more than that when the king gets through with you. He's as mad as a hippo with a hernia. Ooh, I quiver with fear. Oh, Scar, don't look at me that way. Scar. Drop in. Impeccable timing, Your Majesty. Why, if it isn't my big brother descended from on high to mingle with the commoners? Sarabi and I didn't see you at the presentation of Simba. That was today? Oh, how simply awful. Must have slipped my mind. Yes, well, as slippery as your mind is, as the king's brother, you should have been first in line. Well, I was first in line until the little hairball was born. Hairball is my son and your future king. Oh, I shall practice my curtsy.